שלום לכולם, תודה רבה. כן, אז אני רון, שותף של מני בביטקוין, ומתעסק בביטקוין כבר שנתיים. מתעסק, כלומר, רוב השנתיים האלה אני בעיקר ביליתי בלקרוא בפורומים ולכתוב בפורומים ולבוא למפגשים. לאחרונה אני גם נכנס באופן יותר פעיל לעסק. והיום רציתי לדבר על אלטרנטיבות לביטקוין. עכשיו, כשהרבה אנשים לומדים על ביטקוין ושומעים שזה קוד פתוח והקוד הוא חופשי, אפשר לקרוא, אפשר להעתיק, הרבה אנשים חושבים, מה יקרה אם מישהו יבוא, יעתיק את ביטקוין, יעשה ביטקוין 2 בצד. הרי בביטקוין אחד מהיתרונות שתמיד מוכרים לכם פה, שיש רק 21 מיליון מטבעות, נכון? לא יוכלו להיווצר יותר. אבל אם מישהו בא ויעשה ביטקוין 2, הוא יוכל לייצר עוד מטבעות, וביטקוין 3 וביטקוין 4 וכו'. אז בעצם מה התשובה, ההרצאה שלי היא בעצם סוג של תשובה לשאלה הזאת, מה יקרה אם מישהו יעשה ביטקוין 2? והתשובה היא שזה כמובן קרה כבר. ביטקוין כבר פתוח, הקוד שלו פתוח כבר 4 שנים, איפשהו לפני שנתיים פחות או יותר התחילו לבוא כל מיני אלטרנטיבות, שבעצם לקחו את הקוד של ביטקוין ושינו בו כל מיני פרמטרים. אוקיי, אז זה פה איזושהי רשימה לא מלאה של אלטרנטיבות לביטקוין, שאני לא, מפאת קוצר הזמן, אני לא אוכל לדבר על כולה, אבל אני אזכיר פה כמה פתרונות היותר מעניינים, אוקיי? שזה Namecoin, Litecoin, BPCoin, FreeCoin ו-Ripple. מידע נוסף כמובן על כל הפתרונות, כל המטבעות האלה אפשר למצוא בפורומים, בעיקר בביטקוין טוק. אוקיי, אז איך בעצם אפשר לשנות את ביטקוין, או מה נעשה אם נשכפל אותו? למרבה ההפתעה שלי, אגב, אף אחד לא בא לקח את ביטקוין ועשה פשוט ביטקוין 2 בלי לשנות שום דבר, כי זה גם משהו שאפשר לעשות. ביטקוין היא רשת מבוזרת מסוימת, אפשר לקחת את ביטקוין כמו שהוא, להרים ביטקוין 2, לא לשנות בו שום דבר, ופשוט ליצור עוד סט של מטבעות. אז דווקא את זה אני לא מכיר שעשו, אבל הדברים שכן עשו, המטבעות האלה האחרים, משנים כל אחד מהם, משנים את מספר המטבעות הכולל, במקום 21 מיליון שיהיה איזשהו סכום אחר, משנים את קצב האינפלציה, בביטקוין האינפלציה היא מועטת כל 4 שנים, יש מטבעות שבכלל האינפלציה בהם היא לא מועטת, היא נשארת בקצב קבוע. את האלגוריתם עצמו שטכנית משמש למיינינג או לייצור של הביטקוינס, אפשר לשנות, את מהירות המיינינג, בביטקוין בלוק נוצר כל 10 דקות, יש מטבעות שעשו אפילו למטרות ניסיוניות, עשו מטבע שבו המיינינג מתוכנן ככה, שכל כמה שניות נוצר בלוק חדש. סתם בשביל לראות מה יקרה, בשביל בעצם לבחון את הגבולות של הפרוטוקול. האופציות היותר מעניינות דווקא זה שהכניסו למטבע מסוים פעולות לא מוניטריות, מה שאני קורא. כלומר, המטבע הזה הוא לא רק כסף, הוא גם משהו מעבר לזה, ואני אסביר עוד מעט. ועוד אופציה שהכניסו לאחרונה, זה בריפל, שבעצם זה מערכת שעליה אפשר לייצג כל מיני סוגי מטבעות ולא רק ביטקוין. אם ביטקוין הוא איזושהי רשת תשלום שהיא גם אפשר, אופציה להעביר כסף מאחד לשני, אבל גם אופציה לחסוך כסף צמוד לביטקוין, צמוד לאיזשהו ערך נקוב, אז במטבע או ברשת החדשה הזו שאני אתאר עוד מעט, אפשר בעצם לדבר או לאחסן כל מיני סוגי מטבעות. אוקיי, אז אני אתחיל ממטבע שאולי הכי מעניין במובנים מסוימים, הוא נקרא Namecoin. הוא שוחרר באפריל 2011, כבר יש לו קצת פזן, והמוטיבציה שלו היא בעצם לשחרר את האינטרנט. עכשיו, אם ביטקוין זה בעצם משחרר את הכסף, מוציא אותו מהשליטה של כל מיני בנקים וגורמים אחרים, אז Namecoin משחרר את האינטרנט, שהיום היא גם כן בשליטה של גופים ריכוזיים. היום, אם יש אתר שממשלת ארה״ב לא אוהבת והוא .com, אז בגדול הם פשוט יכולים לבוא, לתפוס את האתר, לא משנה איפה השרתים שלו פיזית יושבים. למי שמכיר את זה קצת, שרתי ה-DNS, שרתי ה-Name Server, שקובעים בעצם לאן, איפה האתר הזה יושב, יש לארה״ב שליטה, יש איזשהו מנגנון היררכי שבראשו גוף מסוים, שהוא בעצם קובע איך אפשר למצוא את האתר הזה.
אז אתרים שממשלת ארצות הברית או ממשלות אחרות ברחבי העולם לא אוהבות, פשוט נסגרים, פשוט מוחרמים. ואני מניח שמישהו פה הוריד קצת קבצים פיראטיים ומשתמש בפיירט ביי או באתרים דומים, ראה גם תפיסות כאלה. אז מה, איך בעצם ניימקוין פותר את הבעיה הזאת? ניימקוין זה distributed DNS על גבי דומיין או קטגוריה דומיינים שנקראת .bit. אוקיי? כמו שיש .com ו.coil ו.org, אז עכשיו למי שמשתמש בניימקוין יש קטגוריה של .bit, והוא יכול לרשום אתרים, למשל לרשום את piratebay.bit או bitcoinisrael.bit או כל מה שתרצו. אוקיי? עכשיו בעצם הוסיפו לפרוטוקול הבסיסי של ביטקוין עוד פעולות, למשל אני יכול עכשיו לשלם או לבזבז ניימקוינס בשביל לרשום דומיין, שכמובן הדומיין הזה חייב להיות פנוי קודם, והוא רק בתוך הקטגוריה הזאת של הדוט ביטס, אי אפשר לרשום ככה עדיין דומיינים אמיתיים. אז אני יכול לרשום דומיין קיים, לרשום דומיין חדש, לחדש דומיין קיים, למצוא איזה דומיינים קיימים, או בהינתן דומיין מסוים אני יכול לנסות להבין לאיזה שרת הוא מצביע, ובשביל לעבוד משהו במערכת הזאת, אני יכול להוריד עליי איזושהי חתיכת תוכנה, או לעבוד עם איזשהו פרוקסי שאני מקנפק, ואז אני פשוט גולש על האתרים האלה. עדיין מישהו שלא עשה איזושהי פעולה מסוימת במחשב שלו, וסתם מנסה לגלוש לאתרים שהם דוט ביט, לא יצליח להגיע אליהם. זה TLD שלא קיים? זה מה? זה TLD שלא קיים, כן. אבל זה דורש, זה opt-in, אתה צריך לבוא ולהגיד, אני תומך בדומיינים .bit, אני עובד עם איזשהו ספק DNS שתומך ב.bit, ואז ה.bit האלה יעבדו לך. אבל הספק הזה הוא רק צינור בעצם, אתה לא חייב לעבוד עם אף אחד, ואין מישהו ספציפי שיכול לבוא ולתפוס את הדומיינים האלה, או לנהל אותם. יש מחיר, לכל המטבעות שאני מציין פה, יש מחיר, יש שווי שוק, מוצף. מה? לדומיין עצמו. יש, בפרוטוקול נקבע מחיר מסוים לכל האופרציה שלו. אני לא... לא, בניימקוינס. הניימקוין עצמו הוא פרוטוקול שהוא מבודד, הוא לא קשור ספציפית לביטקוין. הוא פורק, לקחו את ביטקוין, שינו כמה דברים, אבל הוא לא מסתמך ישירות על ביטקוין. כלומר... אם הערך של הניימקוין יעלה כמו שהביטקוין יעלה, כלומר גם המחיר של הדומיין? כן, המחיר הוא גם נתון לספקולציות וכוחות השוק. כשאתה עושה רג'יסטרציה, אני חושב שאתה משמיד, אם אני זוכר נכון, אתה פשוט משמיד ניימקוינס, וכתוצאה מהשמדה הזאת אתה בעצם מקבל את הדומיין הזה. אם יש איזה ערך לדומיין הראשוני, שהוא מילה? לדומיין הראשוני שאתה משפש, יש איזה ערך בסיסי של ניימקוינס, ואז אותו רגע אפשר לסחור. את הדומיין, ברגע שהדומיין שלי, אני יכול לסחור בדומיין. אני יכול לבוא ולהציע איזה מחיר שאני רוצה, או לדרוש איזה מחיר שאני רוצה בביטקוינס, בדולרים, בשקלים. זאת אומרת, הוא רכוש שלי. היה דומיין סנאצ'ינג? אני לא מכיר, כאילו, היה כנראה סוג של גם דומיין סנאצ'ינג, גם ניימקוין סנאצ'ינג. אני לא נכנס פה לשאלה אם הערך של ניימקוינס ושל הדומיינים מבוססי ניימקוינס הוא הוגן או לא הוגן. אני גם לא יודע, אני לא מכיר את זה מספיק בשביל לענות על השאלות האלה. משהו מעניין נוסף שקשור בניימקוין, הוא שבעצם הוא היה המטבע הראשון האלטרנטיבי הזה שמבוסס על ביטקוין, והוא גם המציא איזושהי שיטה שנקראת Merge Mining, שבה בעצם המיינינג של ניימקוין יכול להתבצע בשיתוף עם ביטקוין. מה הכוונה? כשניימקוין נוצר הוא בעצם היה רשת חדשה, לא קשורה לביטקוין, שמתנהלת בנפרד. כלומר יש עכשיו, אם לביטקוין היו נניח, אני זורק, 10,000 מחשבים ברחבי העולם שעובדים על המיינינג של ביטקוין, אז לניימקוין היו נניח 50. אוקיי, רשת עצמאית חדשה. עכשיו, היות והיא הייתה רשת נורא נורא קטנה, כל אחד יכול לבוא ועם מחשב מספיק חזק לנסות לתקוף את הרשת הזאת ולעשות פעולות שהיום לא ניתן לעשות בביטקוין, פשוט בגלל הגודל והעוצמה של הרשת. אז באיזשהו שלב, אנשים חכמים הבינו איך אפשר לעשות מיינינג משותף, כך שכל קורא שמעוניין בזה יכול בעצם תוך כדי שהוא מחפש את הביטקוינס וקורא ביטקוינס, לחפש גם ניימקוינס ולכרות ניימקוינס. ואז זה בעצם מוסיף את החוזק של כל רשת הביטקוינס לחיית הניימקוינס. אני כרגע אסגור את הדיון הזה, אפשר להרחיב על זה אחר כך, אם יהיו שאלות. אוקיי, המטבע הבא שאני אדבר עליו הוא נקרא לייטקוין, והמוטו שלהם הוא, הם רוצים להיות ה-silver to bitcoins gold. כלומר, אם ביטקוין הוא אקוויוולנטי לזהב, מושבים אותו לזהב בהרבה מקומות,
אז לייטקוין מתיימר להיות הסילבר שלו. מה סילבר לזה? מה עניין סילבר לזה? אז זה פשוט עוד אחד כזה, שאולי אח קטן יותר, מאוד מאוד דומה והרבה מאוד תכונות. כן, השינוי העיקרי שקורה בלייטקוין, הוא שמנסים לתת בעצם אופציה לכל אחד להיות מיינר. אם היום בביטקוין, נורא נורא קשה להיות מיינר, אתם צריכים חומרה יהודית שעולה הרבה מאוד כסף, ומחשבים פרטיים בבית פשוט לא טובים בייצור של ביטקוינים, אז לייטקוין עובד אחרת. הם שינו את האלגוריתמים של לייטקוין, כך שיהיה הרבה יותר קשה לבנות חומרה יהודית שטובה בחיית לייטקוין. עדיין אולי אפשר לעשות אופטימיזציות למיניהם, אבל בסופו של יום אני חושב שגם כבר היום, או עדיין היום, בלייטקוין לא, בטח לא ייצרו אסיקסים, לא ייצרו את המכונות היהודיות האלה, והרבה יותר קשה לייצר אותם, והחזון הוא שבסוף כל אחד יוכל במחשב שלו האישי, אם הוא רוצה, להיות מיינר. ובעצם ככה לתרום לביזוריות של המטבע. היום בביטקוין יש קבוצה יחסית קטנה של אנשים, שהיא המיינרים והמפעילים של המיינינג פול, ששולטים בעצם בהתנהלות הזאת של ביטקוין. אז לייטקוין מנסים להיות יותר מבוזרים. זה בערך מה שאמרתי פה. אוקיי, מטבע אחר שהוא יחסית צעיר, שהוא נקרא פיפיקוין, הוא בא עם מוטיבציה אחרת של, אם קודם אמרתי איך כל אחד יכול להיות מיינר, אז בפיפיקוין המטרה היא להעיף או להמעיט את הכוח שיש למיינרים. אוקיי? הם בעצם טוענים שמיינינג זה פעולה שגובה הרבה מאוד משאבים חישוביים, אנשים קונים מחשבים יקרים, מריצים אותם, מנצלים הרבה אנרגיה, תורמים לזיהום, מנסים לעשות פה מטבע שהוא ללא מיינרים. אוקיי? עכשיו, מיינינג הוא קיים בביטקוין מסיבה מסוימת, כן? הוא לא סתם שם. הוא עוזר להבטח את הרשת, הוא עוזר לחלוקה ראשונית של המטבעות, כלומר, אם לא היה מיינינג, האלטרנטיבה הזה אולי היה שסטושי ייצר מלא ביטקוין אצלו, ואז הוא היה מחלק אותם. אבל אז בעצם התהליך הזה לא היה הוגן. מיינינג זה תהליך שבו כל אחד, מי שמאמין במטבע מסוים שרוצה לעשות מיינינג, יכול להשתתף בייצור שלו, בעלות כספית מסוימת, אבל הוא מתוגבל. הוא מתוגמל ביחס להשקעה שהוא נתן. עכשיו, בפיפיקוין גם שומרים על איזשהו מנגנון כזה של תגמול יחסי, רק שבמקום להוכיח שאתה מתאמץ, במקום proof of work, כלומר, במקום לקנות מחשב שמתאמץ כל הזמן ועובד קשה בשבילך, אתה צריך להוכיח שיש לך איזשהו סטייק במטבע. האלטרנטיבה הזאת נקראת proof of stake, אוקיי? ובעצם הם מתגמלים כל מי שיש לו החזקה מסוימת של פיפיקוין. כלומר, קניתם פיפי קוינס, הם יושבים אצלכם בארנק, עכשיו הם בעצם ייצרו עוד פיפי קוינס. עכשיו, המנגנון בפיפי קוין של proof of stake משולב עם proof of work. יש שם, אני לא ממש לא נכנס ואני גם לא מבין עד הסוף עדיין את כל האינטריקסיס של זה, זה המוטיבציה. צריך לציין פה שהמודל הבטחה של פיפי קוין הוא באמת הרבה יותר מסובך משל ביטקוין, כי הוא מכיל עוד דברים חוץ מproof of work. הוא לא רק מחליף אותם. אז באופן כללי, בקהילה הזאת של ביטקוין, ה-PPCoin הוא עדיין לא well understood, אני גם לא מושקע שם ואני לא יכול להמליץ כרגע כן להיות מושקע או לא להיות מושקע. בכלל, בכל המטבעות האלה, אגב. זה אחר כך. אוקיי, המטבע הפרופר האחרון שאני אדבר עליו, הוא נקרא FreeCoin. עם FREI, כשהוא בעצם מטבע אידיאליסטי, שהרבה אנשים עכשיו יש טרנד כזה של 99% והכוח והכסף מרוכז ביותר מדי מקומות, אז באו אנשים בעצם והמציאו מטבע שעושה טקסיישן על האנשים העשירים, אוקיי? היום באמת מי שיש לו כסף יכול על ידי השקעות והלוואות וכו' להשיג יותר כסף. בפריקוין התהליך ההפוך קורה. מי שיש לו כסף, מגלה שהכסף הזה נעלם לאט לאט מהענקים שלו ומתפזר עוד פעם בין המיינרים. בערך. עכשיו, אתם צוחקים, גם אני צוחק, אוקיי? זה המטבע שאני הכי פחות מבין איך היוצרים שלו חושבים שהוא יכול לפרוץ, כי בסוף ביטקוין הוא מערכת שמבוססת על אינטרסים, כן? אנשים שנכנסים גם לפני 4 שנים, גם לפני 2 וגם היום, שנכנסים לביטקוין, יש להם כנראה תקוות שביטקוין באופן כללי השווי שוק שלו יעלה,
ויהיה להם איזשהו חלק נכבד בכלכלה הזאת, אוקיי? ונכנסים לזה בתור השקעה, בתור מוטיבציה אישית. פריקוין, המוטיבציה של מחזיקי ומשתמשי פריקוין היא לא כל כך ברורה מעבר לפן האידיאליסטי. כן. כן, יותר חזק. לא ברמה המתמטית, אבל עקרונית, בדיוק כמו שביטקוין לעומת מטבע רגיל, הוא כאילו יותר טוב כי לא מכניסים אותו, אז פריקוין הוא יותר טוב מביטקוין כי משמידים אותו כל הזמן. זאת אומרת, הרבה אנשים אומרים, אני אקנה ביטקוין כי ביטקוין הערך שלו בהכרח יעלה מול מטבעות אחרים, כי מטבעות אחרים מכניסים, באותה תפיסה בדיוק, באותו יחס בדיוק, פריקוין יותר טוב מביטקוין כי משמידים אותו כל הזמן, ולכן אם יש כלכלה שמתבססת על פריקוין, זו השאלה אם הגעת על פריקוין שמתבסס על פריקוין, אז בהגדרה הערך שלא יעלה יותר משל ביטקוין. זה אומר, זה תיאוריות, ואתה יודע, תיאוריות שיכול להיות נכונות, יכול להיות לא, אני... זו בדיוק אותה תיאוריה של למה לקנות ביטקוין מהתיאוריה הזאת. תשמע, לקנות ביטקוין זה הרבה יותר פשוט. אני קונה היום 10 ביטקוין, אני יודע כמה ביטקוין יהיה לי בעוד 10 שנים. פריקוין, אולי אני יודע כמה יהיה לי בעוד 10 שנים, כי אני יכול לחשב מראש את קצב ההשמדה הזאת, אבל לא יודע, זה מוסיף עוד רמת ציבור שאני לא מבין אישית למה היא חושבת, אבל... רק שוב ברמה הכלכלית, כדי שנכיר את זה, בעצם הפריקוין הוא יותר טוב מביטקוין, כי משמידים אותו כל הזמן, כן, אז אני אומר, יש פה בעצם תיאוריות כלכליות שונות שמתחרות אחת בשנייה במגרש של המציאות, נכון? אנחנו כרגע, התיאוריות האלה היום הן בגדר תיאוריות, כן? אנחנו אולי חלק חוזות או ממדלות יותר טוב במציאות, חלק פחות טוב. פריקוין זה עוד ניסיון, ימים יגידו אם הוא יצליח. אוקיי, אז אמרתי בעצם שפריקוין הוא המטבע האחרון שאני הולך לדבר עליו. ריפל הוא האלטרנטיבה או הטכנולוגיה האחרונה שאני הולך לדבר עליו. בעצם עם זה אני אסגור את המצגת. ריפל זה קונספט שדיברו עליו כבר כמה שנים. הוא התחיל לקרום עור וגידים בחודשים האחרונים, כשבאה איזושהי חברה מסחרית ונוסדה והתחילה לדחוף אותו. הוא מבוסס על הרעיון שבעצם יש אנשים שרוצים לבוא ולהחליף את הבנקים המרכזיים כמו שהם עובדים היום, המרכזיים והמסחרים כמו שהם מוכרים היום, אבל לאו דווקא רוצים לבוא ולקפוץ ולהחליף את הקרנסי שלהם. זאת אומרת, הם אולי רוצים לעבוד עם דולרים או עם שקלים, אבל, ולא לעבוד עם הבנקים. אוקיי, עכשיו, בניגוד לאחרים בעצם, הוא לא פרופר, הוא לא ממש פורק של ביטקוין, לא לקחו את הקוד של ביטקוין ועשו שם כמה שינויים וכך נולד ריפל, אלא לקחו ובנו איזשהו קוד חדש שמממש את ריפל. הוא כן שואב רעיונות מסוימים מביטקוין, והוא גם תומך בביטקוין, לכן אני גם בעצם מדבר עליו פה ומכליל אותו באותה סירה. אוקיי, אמרתי שזה סטארט-אפ, יש שם כמה אנשים שהם די היי פרופייל בזירה של הביטקוין, שעשו כמה דברים יפים, ולכן יכול להיות שבניגוד אולי לאחרים, יהיה לו כן פוטנציאל מסחרי והוא יתפוס יותר. אוקיי, אז הקונספט מאחורי ריפל, בעצם הוא מייצג כסף כחוב. אוקיי, הוא אומר כל כסף, או כמעט כל כסף, הוא חוב. אם יש לי בבנק חשבון על סך 1,000 שקל, זה אומר בעצם שהבנק חייב לי 1,000 שקל. אם יש לי שטר של 100 דולר, אז הממשלה לכאורה חייבת לי 100 דולר. אוקיי, זה האטומים בעולם של ריפל, חובות. עכשיו, אם יש לנו פה איזה שם שלושה אנשים שמשחקים או משתתפים בפרוטוקול של ריפל, בוא נאמר שיש ביניהם איזה שם יחסי חברות. אוקיי, בוב מכיר את צ'רלי וצ'רלי מכיר את ג'יין. עכשיו, מההיכרות הזאת נובע גם איזשהו יחס של אמון, שאפשר אולי לכמת אותו. בוב סומך על צ'רלי עד 100 דולר. כלומר, בוב מוכן שצ'רלי יהיה חייב לו עד 100 דולר. וצ'רלי מוכן שג'יין תהיה חייבת לו עד 70 דולר. שזה משהו שקיים היום גם בעולם האמיתי, בין חברים ובין אנשים שעובדים אחד עם השני. עכשיו, כמו שיש את היחסים האלה בין אנשים, יש גם יחסים בין אנשים למוסדות, ובין מוסדות למוסדות. בוב יכול להיות שהוא מאמין בבנק שלו עד מיליון דולר, וג'יין מאמינה בו עד 200 אלף דולר, וצ'רלי הוא בכלל לא סומך על הבנק. אז בנקים בעולם של ריפל הם נקראים gateways. בעצם ריפל, אתם רואים, זה העיגול הגדול הזה שמקיף קבוצה של משתמשים, שיש להם איזשהם יחסים כאלה של
חובות ואמון ביניהם. גייטווייז, שאני כן השתמשתי באייקון של הבנקים, הם בעצם מתווכים בין המערכת הסגורה הזאת של ריפל לעולם החיצון. כלומר, יש לי פה עוד, הוספתי פה עוד שני בנקים שהם לא משחקים בכלל בריפל, הם בנקים רגילים. עכשיו, בתור בנק, נניח בנק לאומי, יכול לעבוד עם בנק ריפל או גייטווי ריפל שקיים ולשלוח לו כסף, ובתמורה לזה הבנק ריפל הזה או הגייטווי מייצר כסף ריפלי. כלומר, הוא יכול, אני עכשיו יכול לשלוח לגייטווי 1,000 שקל דרך מערכת הבנקים המסורתית, ואז לקבל בתמורה מהגייטווי שטר חוב של 1,000 שקל מקודד כריפל, מקודד בתוך ריפל. עכשיו, את השטר חוב הזה של ה-1,000 שקל ריפלים, אני יכול לשלוח לכל בן אדם בעולם, בלי לעבור דרך אף בנק. עכשיו, גם חשוב להבין שברגע שבעצם השטר חוב הזה אצלי, אז הוא ממש קניין שלי, אני יכול להעביר אותו כמו ביטקוין בעצם בלי לשאול אף אחד. אין מישהו, אני לא צריך עכשיו להיכנס לגייטווי ולעבוד דרכו. אני עובד עם התוכנה שלי. כלומר, אני רק סוחר באגרות חוב שהגייטווי זה הנפיקו לי, אבל אני עדיין סוחר אותם, סוחר בהם עצמאית. שאלה? לא, אבל אם אתה רוצה להשתתף במשחק הזה שנקרא ביטקוין, אתה צריך לבוא ולסמוך על הערך של ביטקוין. אתה צריך לבוא וזה מטבע מסוג חדש, הוא לא דולר, הוא לא שקל ולא שום דבר כזה. בתוך ריפל אפשר לייצג ממש דולרים. אני יכול להיות לחייב... אני יכול... יש... בריפל הם המציאו איזשהו עוד קרנסי שנקרא ריפלס, אבל הוא לא כל כך מעניין, הוא לא עיקר הדיון. עיקר הדיון בריפל הוא המטבעות הרגילים שקיימים וחיים בתוך ריפל. אני יכול לשלוח לך עכשיו 1,000 שקלי ריפל, שקלי ריפל, ולא ביטקוינים ולא ריפלים. אוקיי? שזה משהו שבעצם לא קיים. הם מגבילים לשקלים כי יש מישהו אמיתי, בן אדם או גוף, שאומר, אני מוכן להחליף כל שקל ריפלי בשקל בעולם האמיתי. אוקיי? הוא עושה את התרגום הזה. זה בעצם הגייטווייז בעיקר. עכשיו, כמו שיש גייטווייז שמתרגמים בין ריפל לעולם, לבנקים המסורתיים, ככה גייטווייז יכולים גם לתרגם בין ריפל לביטקוין. כלומר, אני יכול לשלוח לביטקוין, אני יכול לשלוח לגייטווי ביטקוין, והוא יכול לתת לי ביטקוין ריפלי. כלומר, תעודת חוב שהוא חייב לי ביטקוין. את התעודת חוב הזאת אני יכול לשלוח בלי עמלות, או עם מבנה עמלות שונה, למישהו אחר. אז אנדרו, אני אתן פה... אנדרו, בואו אני אתן פה רק דוגמה שכולם ישמעו ושנמחיש את זה. נניח אני עכשיו הופעתי פה על הבמה, אז כולכם סומכים אולי עליי עד $10 שאני לא ארמה אתכם. למה? כי יש לי איזה שם פה בקהילה, ואם אני אהיה חייב לכם $10 ואני לא אשלם, אז תלכלכו עליי והשם שלי ייפגע. כן? אז נניח שיש לי איזשהו טרס כזה מכם, אבל אתם עוד לא מכירים אחד השני. אז אם עכשיו אנדרו רוצה להעביר למישהו כסף, אני סומך על אנדרו, ואני יכול להגיד לבן אדם הזה, אני סומך על אנדרו, אז בוא תקבל את הכסף שאנדרו מעביר לך, וגם אתה יכול לסמוך עליו, כי אתה סומך עליי ואני סומך על אנדרו. אבל בזה כרגע נסגור את זה, ואולי
נקבל עוד פעם שאלות ב... זה אומר שכל האנשים שמשתמשים בריפל צריכים לסמוך על הגייטווי. אתה יכול לבחור איזה אנשים ואיזה גייטווייז אתה רוצה לסמוך. אוקיי? אבל בוא, אני כרגע אחתוך את השקף הזה, ויש לי פה שקף אחרון. דיברנו על שווי של המטבעות האלה, לכל המטבעות האלה יש שווי מסוים, והוא בעצם צף לפי היצע וביקוש. זה פה איזושהי מפה, כולם ביחד, אני תמיד חשבתי כשהכנתי את המצגת, שהם כולם ביחד מאוד מאוד זניחים ומתחת ל-1% של הביטקוין, ואני גיליתי השבוע שזה בעצם לא עד כדי כך זניח, כולם ביחד בערך 2% מהשווי של ביטקוין, כשהכנתי את המצגת המספרים פה היו מדויקים, כמובן שזה משתנה פה כל שעה כבר. לייטקוין בעצם, שהוא המטבע שהוא כפיל של ביטקוין, אבל עם אלגוריתם קריאה אחר, הוא בעצם מכיל את השווי, או יש לו את השווי שוק הכי גדול של 83%, אחריו בא ניימקוין עם עוד 7%, והשאר מתפלג בין עוד כל מיני מטבעות אחרים גם שלא הזכרתי. אני, עוד פעם, לגבי האם כדאי להשקיע במטבע זה או אחר, למטבעות יש תכונות שונות, כל אחד יכול לבוא, לקרוא ולחשוב האם הוא מאמין שהשווי של כל מטבע יעלה או לא יעלה ביחס לביטקוין או ביחס לדולר או כל מדד אחר. זהו, אז רק לסיכום, באמת זה זמנים נורא מרגשים לקריפטו קרנסיז. ביטקוין הוא אמנם הראשון, הגדול, וזה שכולם מכירים אותו, יש לו נטוורק אפקט מאוד מאוד גדול, אבל זה לא אומר שהוא היחידי, יש שוק חופשי, מטבעות יכולים להתחרות אחד בשני ובאמת מתחרים. יש הרבה רעש, הרבה סקאמס, הרבה פרויקטים מתים או כאלה שלא קמו, אבל יש גם כמה פרויקטים מעניינים שמביאים משהו חדש לשולחן. וזהו, וביטקוין הוא כמובן עדיין מוביל, הוא עדיין 98% מכל העולם הזה.